קוקרן בקרבן, הנה הוא נמצא כאן כבר. בבקשה חברים, מי שעוד לא קיבל, מקבל עכשיו. בתיאבון, חם מהמחווה. סליחה רגע חברים. כן יוסי. ברור זה מסלול קל בטירוף. ניסים. אני שמח שקבענו. רגע, אני חייב לסיים, יוסי, ביי. מה ניסי, קורה? ניסי, בוא רגע, אני עוברת פה על כל החשבונות ויש פה משהו מוזר. מה מוזר? אני לא יודעת, היו לנו הכנסות מאוד יפות חודש שעבר. היו גם כמה דרכות. בסדר, גם היו הזמנות מהאתר, אבל איך זה שאנחנו בכזה מינוס גדול, אני לא מבינה. מוזר? מוזר. תפסיד, תבדקי רגע בהוצאות אם יש איזה משהו חריג. רגע. רגע, רגע, ניסים, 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 ניסים. מה? אתה ביטלת את הביטוח המורחב נגד סופות טרופיות וחיות טרש שעשית בטעות לקרוון? אני חושב שכן. אז למה מופיע לי פה עכשיו תשלום ראשון 11,400 ש"ח על הביטוח עוקץ הזה שאני ביקשתי ממך לבטל אותו? גלי, אני ביטלתי, אני התקשרתי במיוחד לבטל. אז איך הוא פה? איך? אני אמרו לי שהם ביטלו. אז חוצפה, אז כנראה הם טעו. אני עכשיו מתקשרת אליהם, מה הטלפון? רגע, שנייה, שנייה רגע, אני רוצה לראות מה הטלפון שלהם. קחי בחשבון שיש תור ארוך. מקומכם בתור 11. לא נורא. 1,000. תגידי, ניסים, אני צריכה לחכות שעה בתור כדי להבין שאתה לא ביטלת את החיוב? גלי, לא צריך לצעוק, אני... סליחה שאני צועקת, באמת. מה ביקשו ממך לעשות? להיכנס לאתר ולבטל את התצהיר של הפוליסה. מה היית צריך לעשות? להדפיס, לחתום ולהחזיר. מה הבעיה? בסדר, היה לי יום עמוס, קורה. מה יום עמוס? מה אתה עושה? תגידי, מה קורה? זה כל הזמן קורה לך. כל הזמן הדברים האלה קורים לך. כל הזמן. טוב, אימא, נו, זה לא אף כוונה, מה את שואקת עליו? די, דרך שצריך כל הזמן לצעוק, זה מפריע לראות את הסרט. סליחה, אני מפריעה לך? או, איזה מתוק. נמאס לי. פשוט נמאס לי, אתם כל הזמן יושבים פה ולא עושים שום דבר, ואני כל הזמן צריכה לחבות את השריפות. ואני אומרת לכם שנמאס לי מזה כבר. אימא, נו. נמאס לי. עזבו אותה עכשיו, אתם מכירים את אימא שלכם, נכון? כן, לשעה, שעתיים, שבוע, שבועיים, מקסימום חודש, חודשיים. הכל מסתדר. גליקה, גליקה, את הולכת לעוף עכשיו. קורקבנים בסלרי, כמו שהילדה שלי הכי, הכי, הכי אוהבת. תודה. מה זה גליקה? על מה את רגוזה? לא, אני סתם, אני מבועסת וקשה לי. ממה? אוי, גליקה, למה את... לא יכולה לסלוח. אוי, נו, באמת, באמת, גליקה. אז יש פה, שם, איזה כעס כזה. אז זה נכון שניסים הוא לא העיפרון הכי שפיצי בקלמר. אבל הוא... זה הבעל שלך. גליקה, אנשים עושים טעויות. אני לא אגיד שהם לא מרגיזים לפעמים, שבא להגיד, שקל! לא. זה קורה. אבל בגדול, הם משתדלים, הם טובים. את חייבת לסלוח, חייבת ללמוד את זה, גלי, בשבילך. אני לא יכולה, אני לא יכולה, אימן. אז את יודעת מה, גלי? אז הנה, בדיוק זאת הפרשה. ואלה פקודי המשכן, משכן העדות. והעדות של מה? העדות שאלוקים סולח לבני ישראל. אז כן, הם מעצבנים אותו, וכן חטא העגל, וכן לפעמים הם מתמרמרים וקשים, אבל הם בונים משכן. משכן של אחדות, אבל דווקא כשיש בעיות, דווקא כשהדברים נתקעים, דווקא כשלרגע את אומרת, מה הייתי צריכה את כל זה? דווקא אז לסלוח. דווקא אז להגיד, זה הגבר שלי, אלה הילדים שלי, אלה החיים שלי. בואו נחבק אותם חיבוק גדול ונסלח אחד לשני. תוקחת אוויר. מבינה? אני אנסה. תאכלי. אמא. זה הזמן להתוודות. שמה? אני לא אוהבת סלרי. אוי, גלי, את מתנהג בילדותיות. את סתם עכשיו עצבנית. את אוהבת סלרי? אני לא אוהבת סלרי. את אוכלי את הסלרי? אני לא אוהבת סלרי, אמא. יאללה, נו, אמא, תגלי מה זה כבר. רגע, שנייה, יש לי הפתעה קטנה, אבל שנייה, לפני זה רוצה להגיד משהו. רגע, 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 לפני ההפתעה, אני רק רוצה לומר משהו. אני רוצה להגיד סליחה על הפדיחה שאתה עם החברת ביטוח. זה לא יקרה. שוב, אני מאוד אשתדל, אבל אני לא מבטיח. אז זה כבר מאחורינו, ואנחנו סלחנו, והכל בסדר. ועכשיו הגענו להפתעה, שזאת מתנה ממני, אליכם, המשפחה שלי שאני אוהבת. בבקשה, תפתחו ותראו. אני אפשר לתוך, יאללה.
בעדינות, דנה. תפתחי, תפתחי, תפתחי. תפתחי כבר, דנה, לך. מי זה? וואו, רגע. וואו. זה אדיר. זה ממש אחד הציורים החייבים שלך, זאת ממש יצירת אמנות. זה בגלל שאנחנו כולנו איזו אמנות קטנה כזאת. תראו כמה אנחנו שמחים פה מאושרים ביחד. כי אתם המשפחה שלי. ואני אוהבת אתכם תמיד. וגם אם אתם מרגיזים אותי לפעמים, ואתם מרגיזים, עדיין אני הכי אוהבת אתכם בעולם. מה זה נקודת חן פה? היה לי את זה לפני הטיול.